אני עורך דין דוד ניר ואני מתמחה בתחום נזקי הגוף. ברצוני לדבר איתכם היום על תאונות עבודה. אין ספק כי חלק גדול מחיינו אנחנו מעבירים במקום העבודה, בדרכנו לעבודה או בחזרה ממנה. לכן חשוב כי מקום העבודה יהיה לא רק מעניין ומאתגר, אלא גם בטיחותי. קודם כל חשוב להבין מהי תאונת עבודה. תאונת עבודה היא תאונה אשר אירעה לעובד בזמן עבודתו, עקב עבודתו או בדרכו למקום העבודה או בחזרה ממנה, אשר בסופו של יום הוכרה על ידי המוסד לביטוח הלאומי כתאונת עבודה. במדינת ישראל כל עובד מבוטח במסגרת המוסד לביטוח הלאומי, למקרה שבו יהיה מעורב בתאונה בזמן עבודתו, ובמסגרת מוסד זה יכולו לקבל פיצוי בגין נזקיו. כאן המקום לציין כי אם תאונת העבודה נגרמה כתוצאה מהירשנות המעביד, העובד רשאי להגיש תביעה לא רק במסגרת המוסד לביטוח לאומי, אלא גם כנגד המעביד וחברת הביטוח אשר ביטחה בפוליסת ביטוח מתאימה. להלן מספר פעולות חשובות שיש לבצע מיד לאחר התרחשות תאונה בעבודה. דבר ראשון, מיד עם קרות האירוע יש ליידע את המעסיק ולבקש ממנו טופס בית למד 250. דבר שני, במידה וישנם עדים לתאונה, חשוב שתרשמו את הפרטים שלהם. דבר שלישי, מומלץ לצלם את גורם התאונה, מכונה, בור או סולם. דבר נוסף, יש לפנות בהקדם לקבלת טיפול רפואי במקום מוסמך. ודבר האחרון שהייתי ממליץ, יש לתעד את מלוא ההוצאות כגון רכישת תרופות, הוצאות נסיעה וכן עזרה שניתנה בבית. חשוב לציין כי נושא תאונת העבודה הינו סבוך וכולל הליכים רבים מול גורמים שונים. לכן חשוב לדעת כי כבר מהשלבים הראשונים יש לפנות לגורם מקצועי אשר יוכל לתת מענה ולייצג את הנפגע מול כל אותם הגורמים בצורה הטובה ביותר. אני מזמין אתכם לעיין באתר משרדנו, בו אנחנו מרחיבים עוד בנושא זה, לרבות פסקי דין ותיקים בהם הצגנו נפגעי עבודה.